טוב, אתה מתבקש לצאת מהשטח שלי? יאללה, טוב שעשית משהו? שתעשיתי משהו, הכל מוקלט. בשטח שלי. אתה גר פה, אדוני? אני גר פה. אתה בשטח שלי, שטח פרטי. טוב, אחי, אוקיי? אני מבקש לצאת מהשטח פרטי שלי. אין לכם זכות להיות פה. חנו, סבבה. מה שאתה פוגש מאבטחים פה? אני כבר שלחתי לבקר את המדינה, מבקר המדינה, ואתם מבקשים מאוד לצאת מכאן. יאללה, גבר. אנחנו נענה לבקשתך, אבל אתה יודע שאנחנו פה באופן כמובן. אין לכם זכות לעשות את זה. זה לא חוקי מה שאתם עושים. זה לפי גיבוש של חוקי המדינה. נכון, נכון מאוד, מה שאתה אומר, תראה לי את החוק הזה. בחוק, מה שכתוב, זה משהו אחר לגמרי. לפי החוק הזה, אתם אין לכם זכות להיות פה, אתם צריכים אישור מראש הממשלה, אין לכם את הדבר הזה. אני אסביר לך. טוב, תשמע. לפי סמכויות שוטר, ברגע שלשוטר יש סיבה סבירה להניח במקום מסוים מתבצע פשע או עבירה, או שלעשות שם חיפוש בחצרים. אנחנו עושים פה סריקה נגד חבלה, בסוף זה גם לטובתך. אוקיי. כל מה שתגיד פה, זה ילך אחר כך לבירור. אתה מבקש לצאת מכאן, זה שטח פרטי? אתה מודע שזה שטח פרטי? אתה מודע שזה שטח פרטי? כל טוב לך בהצלחה בחיים. גם לך. ניפגש בבית משפט. איגור, קוראים לך? אתה יכול לתת את התעודה? תעודה לא הראית לי, אתה יכול להראות לי? לא הראית לי שום תעודה. אתה שקרן. לא הראית לי שום תעודה. אתה יכול לתת תעודה גם? אני יכול להראות לך תעודה, רק אדוני, אתה יודע שאנחנו עובדי שירות ואסור לך לצלם אותנו לפרסם את זה. בבית שלי אני מצלם מה שאני רוצה. אסור לך לפרסם את זה, רק שתדע. בבית שלי אני עושה מה שאני רוצה. איך קוראים לך? אריה, בבקשה, אתה יכול לראות. שלך אפשר לראות? שלי כבר ראית. לא ראיתי. אתה ראית? לא ראיתי. לא ראיתי. אני לא ראיתי. אני אמת מנחם עליך. אני לא ראיתי. צריך לך חיים.